אני הולך להתחיל כמו שאתה מתחיל, בדרך כלל. אה, מה קורה? מה נשמע? אני אור! זה לא איך שאני תכננתי להתחיל בכלל. אז איך תכננת להתחיל? ככה. היי, מה קורה? שלום, אני אור פז. כן, הלוואי וזה מתחיל ככה. הלוואי, אז לא אני צריך לצחוק עליך. טוב, בכל מקרה, פנו אלינו עם שאלה מן הקהל. כן. ושאלו מה הרגלי שינה שלנו. מי שאל, למה זה שאלה אמיתית לגמרי, זה בכלל לא אני שלחתי לעצמי מייל. גם אם כן, למה שאתה זייף את השאלה הזאת? אוקיי, נו, תמשיך. אוקיי, אז סתם רציתי לשאול אותך מה, איך זה עובד אצלך? האמת שאני דווקא קצת מוגזם בקטע הזה, אני... אם יש לי דברים לעשות או שזו סדרה נחמדה לראות, אז אני פשוט, אני הולך לישון באיזה 5 בבוקר, דברים כאלה. אני הולך לישון כל לילה ב-9.35 בדיוק, זה חייב להיות 9.35. אוקיי, די OCD מצדך. אז אני מתחצח שיניים בערך 37 שניות, אני בוכה, ואז כשאני הולך לישון, אז אני יכול באמת להרגיש... רגע, וואו. מה בוכה? אמרת שאתה בוכה עכשיו? כן. למה אתה בוכה לפני שאתה הולך לישון? אתה עושה את זה כל יום? כולם בוכים לפני שהם הולכים לישון. לא. בטח שכן, אני שומע את אמא שלי בוכה לפני שהיא הולכת לישון מאז שאני ילד ממש קטן. זה לא כזה טוב, לא כולם עושים את זה. בטח שכן, כולם בוכים. לא, בטח שכן, גם כשישנתי. אני לא בוכה לפני שהולך לישון, ההורים שלי לא בוכים לפני שהולך לישון. כן, סבא. או רוצה להיות מאצ'ו, אז הוא לא מוכן להודות שהוא לא בוכה לפני שהולך לישון. לא, תבכה לפני השינה, אוי ובוי. למה לא לבכות לפני השינה? לפני השינה זה בדיוק הרגע הזה שאתה מתחיל לחשוב על המוות, על הפחדים הכי נוראים שלך, למה שלא תבכה? זה מה שקורה לפני שהולכים לישון, בוכים, זה מדעית מדויק. אתה יכול להיות מאושר, לא שתבכה. מה? לא נכון, גם כשישנתי אצל סבתא שלי בקיץ, הייתי שומע אותה בוכה כל לילה. בואי לי. כל פעם שהייתי שישנתי באנשים. שמעת אי פעם אנשים בוכים, לא כשישנת אצל מישהו שקרוב למשפחה שלך? כן, בוכים מלא, בוכים בצהריים, לפני ארוחת צהריים. לא, לא, אבל לא במשפחה שלך, אנשים מחוץ למעגל המשפחתי שלך. לא יודע, מעולם לא הסתובבתי עם אנשים מחוץ למעגל המשפחתי שלי. אוקיי, זה דפוק בפני עצמו. אני לא ממד דפוק בזה, אני מבין שאתה מנסה להיות כאילו פה ביג טאף גאי, ואני לא בוכה. לא, אני לא מדבר שאני לא בוכה בדרך כלל. אתה רוצה להגיד לי שכשאתה אוכל, אתה רוצה להגיד לי שכשאתה אוכל ארוחת צהריים אתה לא בוכה. לא שאני אבכה את זה שאני אוכל! מה זאת אומרת? לא שלא תבכה בזמן שאתה אוכל! כי אני אוכל! אני לא חושב את הדברים לעצובים! אז אתה רוצה להגיד לי שבזמן שאתה רואה סיינפלד אתה לא בוכה. כמה פעמים אתה בוכה ביום? 8-9 פעמים ביום, כמו בן אדם נורמל, לפעמים אין לי זמן, אז רק 6. בני אדם נורמלים לא בוכים 8. בטח שכן, בטח שכן. נשים, הנשים הכי אמושנל שפגשתי אי פעם לא בוכות 9 פעמים ביום. אוקיי, אתה לא שמת לב כשאתה רואה סדרות דרמה? אני שאתה יוצא מהחדר הרבה פעמים, אני לא יודע שזה בשביל זה. נו, כן. נו, כשהיית שומע אותי וחשבת ש... כל הזמן אמרת לי, למה אתה צוחק? אני לא צחקתי, זה הבכי. אוי ובוי לי, כל הזמן, אוי ובוי לי. אני לא מבין מה ביג דיל, בכי זה טוב, פסיכולוגית זה טוב. זה טוב, כשיש לך משהו להוציא, לא כל יום 9 פעמים. טוב, כמה זמן עבר? אתה צריך טיפול דחוף. אני צריך ללכת לבכות. לא, רגע דיברנו. לא, לא תלך, עזוב, לא!